היי חבר'ה, ברוכים השבים לסרטון חדש. היום אני מציג לכם רכב נוסף של Hot Wheels מ-BMW, M3 Wagon Major T Wheels Modified Series מ-2024, כלומר רכב מעט ישן יותר משנה שעברה, אבל לדעתי, רכב מוצלח לחלוטין כאן בצבע האדום היפה, והדגם הזה של BMW הוא פשוט אייקוני מאוד, מכונית משפחתית מאוד ספורטיבית, אפשר כמעט לומר. עם זאת, כפי שאתם רואים, היא רק דו-דלתית כפי שהיא נראית, אבל זה עדיין סוג של סטיישן, אפשר לומר. הוא בהחלט קצת יותר גדול מהם. 3 דלתות, גם 3 דלתות כאן, אבל קצת יותר גדול. אפשר לראות את זה עם החלק האחורי המורחב מאחור. זה נראה ממש מגניב, וגם כאן יפה עם מדפסי הספונסר והחישוקים הזהובים. זה פשוט נראה ממש מגניב, וגם הצבע האדום הזה, וכאן הקפוצ'ון המודפס. זה נראה ממש מגניב כאן עם הלוגו של BMW וכל הספונסרים. והמספר 90, לדעתי, מייצג את שנת הבנייה 1990. נראה ממש מצוין. דגם מאוד מוצלח כאן מ-Major T Wheels. מה שהם סיפקו כאן שוב. אתן לך עוד נתונים טכניים על הרכב. כפי שאמרתי, בשנת 1990 המהירות המרבית של הרכב הייתה בערך 241 קילומטר לשעה, מ-0 ל-100 ב-6.7 שניות. ובדיוק, יש עוד משהו לומר על המנוע? אני לא רואה כאן מה היה בדגם המנוע. כנראה בערך 3 ליטר, אני כמעט מעריך. בדיוק הקופה. E30, כנראה שזה היה מנוע של 3 ליטר. בהחלט יצירה מאוד מגניבה, מאוד ספורטיבי, כמו שאמרתי. גם מהירות מרבית סבירה עם כמעט 250 km. זה לא רע. זה באמת מאוד טוב, כמו שאמרתי. רכב מאוד יפה כאן מ-Major T Wheels. אם תסתכל מקרוב, המדפסות היפות על הרכב. נפלא. אני מקווה שנהניתם מהסרטון. אתה מוזמן לחזור לעניין. עד לפעם הבאה. ביי.